עכשיו לספר לכם, אתם לא יודעים איפה היינו, היינו אצל הרב בולטון במירון, הכנסת אורחים, משהו מיוחד. הרב בולטון, יחד עם זוגתו הרבנית, אנשי הכנסת אורחים ברמה מיוחדת, תורחים, הוא שף מיוחד, היא קונדיטורית, שפע של אוכל בלי הפסקה. הרב יושב ככה בצד, איש צעיר, היינו קבוצה של אבות לילדים מיוחדים, נותן לך את העצמאות. פתאום הוא מדבר ומספר ומרתק, איזה תכנים, איזה סיפורים, איזה אומץ, איזה גבורה, הדמעות נסחטות, ההתרגשות. אתה בא הביתה, מספר, יושב עם הגברת, מספר את כל הסיפורים שחווית בשבת לאבות, הדמעות, שולחן מלא דמעות. מזל שהיה איזה חתיכת פוגה מהשבת שלקחתי כדי להרגיע את המצב. כל כך שמחנו והתחזקנו ולקחנו כוחות יחד, שאנחנו, מה למדנו מהשבת? שמענו, מה? מי מתחרה? זה תחרות? מי סובל יותר? מי מתמודד יותר? לקחנו מחנה משותף שאנחנו לא לבד. מי נותן לך שאתה לא לבד? להרים את הראש מעל המים, כולנו באותו סירה, הרב בולטון וזוגתו. כן, אני קורא לו הרב, כי למדתי ממנו דברים, למדתי ממנו דברים מיוחדים, דברים של אומץ, ודברים של רגש, ודברים של שכל, ודברי הכלה, וחיבוק, והתמודדויות, וביטחון, ואמונה, ושמחה, ומטרה. לחיים לחיים חברים, פשוט אין לי מילים, זה היה שבת מאוד מיוחדת, מומלץ בחום להגיע.